איתי, תרשום את המבוך. מבוך? מי בעד המבוך שירים יד? אבל צריך ממש להכין את זה, כאילו צריך... לא, רגע, תקשיבו, אם אתם בוחרים את זה, אתם צריכים לעזור להכין את זה. אתם מקשיבים? כן, לא, כן. זה אומר לו, בוא מחר בבוקר בשביל אנשים תקשיבו, מי שרוצה שיהיה מבוך צריך אבל לבוא כאילו מוקדם, ממש, לעשות... אנחנו באים מוקדם כדי להכין את זה. מי זה אנחנו? אנחנו אומרים אנחנו, למי אתם מתכוונים? לא, אתה בא לך את זה? זה ממש חשוב. אני לא יכול, אבל... יש לך כל כך טובה, אתה לא יכול להבין את זה, נכון? שמתחיל... חבר'ה, כאילו באים